אנחנו נלחמים על מדינת ישראל בתור מדינה יהודית. אם היא לא תהיה מדינה יהודית, היא לא תהיה מדינה דמוקרטית. היא לא תהיה מדינה בכלל. אנחנו רואים את האלטרנטיבה, אנחנו רואים מה קורה באיראן ובסוריה ובירדן ובכל המקומות. אין זכויות אדם. מדינת ישראל היא אור, היא משכן של אור לכל העולם. היא מצליחה ללכת מחיל אל חיל, מכל האתגרים שלנו, רק בגלל שהיא מדינה ציונית, רק בגלל שהיא מדינה יהודית. ואנחנו לא ניתן להם, לשופטי בית המשפט העליון, שכנראה לא כל כך נוח להם, עם זה שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, שהעם הקדמון הזה, כל מה שהוא מבקש, זה צדק משפטי. בואו נקרא בכל רם, העם, דור.